ראס פשחה, ככה הוא נקרא, 8 מטר מעל פני הים, ותראו כמה מטרים מעל ים המלח. למטה שמורת עינות צוקים, ורואים כמובן את הבולענים שיוצרים ודיות חדשות ומשנים את פני הנוף. כל השטח למטה פעם היה ים המלח, והיום אזור יבש. אנחנו למעלה, גובה 8 מטר מעל פני הים, ראס פשחה, וכאן מדבר יהודה בשיא אופיו, סוף חודש מרץ, האזור של רמת המדבר.